אחד התלמידים שלי חזר אצלי בתשובה, אומר לי, חברה שלי, הייתה יושבת לידי, יצאנו מסרט, בטלוויזיה, איזה סרט? סיפרו, אני לא ראיתי, אני לא רואה טלוויזיה, ברוך השם, לא רוצה, רואה ולא רוצה לראות. היה אמר לי, היה סרט, קראו לו מהיר ועצבני. אף פעם לא הבנתי את הסוגיה הזאת, מהיר, עצבני, איך זה עובד, לא יודע. אז הוא אומר לי, כשיצאנו מהסרט, היא עלתה על ההגה, אומר לי, כמעט עשתה תאונה, אמרתי לו, איזה מטומטמת, נהגה כמו בסרט המשוגעת. מה אתם חושבים, זה עובד. היא ראתה סרט, אתם זוכרים, אני זוכר שהייתי ילד, בסרטים שהיינו רואים, היינו הולכים רואים סרטים קראטה, ברוסלי, ואן דאם, אז הוא יוצא החוצה מהסרט, פתאום אתה רואה אחד עושה, מכירים את המושפעים האלה? והוא אומר לך, וואלה, עכשיו אחרי הסרט, אם בא לי מישהו, אני מפרק לו את העצמות. הוא בטוח שהוא נהיה ברוסלי, בטוח. אתה מושפע, ים טומטם. אחד בא למישהו, עושה לו, הוא עושה לו, איפה אותו עד הבית? מה אתה? אתה חושב שהנה את הברוסלי בשתי דקות? לא נהיה את הברוסלי. אתה מדומיין. סרט עובד עליך בתת מודע ודופק לך את השכל. איזה תוכניות יש בטלוויזיה? ספר לי אתה, אני לא צריך לספר לך, אתם יודעים מה יש בטלוויזיה. אמרו לי שעכשיו יש... היה תקופה שהיה האח הגדול. אמרתי, מעניין, עוד מעט יצא אחות לנו קטנה.